אומן, ותקרבו נעילי כולכם, ותאמרו. נשלחו אנושים לפנינו, ויחפרו לנו אסורץ, ויושיבו עשונו דבור, אס הדרך אשר נע לבוא, ואסע אורים אשר נבוא עליהן, ויטב בעיני הדבור. ויקח מכם שני מוסור אנשים איש אחד לשובת ויפנו ויעלו האורו ויבואו הנחל אשכול וירגלו ויסוח ויקחו ויודום מפרי האורץ ויורידו אלינו ויושיבו אוסונו דבור ויאמרו טובו האורץ אשר אדוני אלוהינו נוסן לנו ולא אביסם לעלוס ותאמרו אספיע אדוני אלוהיכם ותרוגנו ואוהליכם ותאמרו בשנאה אסד עיני הוציאונו מירץ מצרועים לא עושה אסור בידו אמורי להשמידנו אונו אנחנו עולים אחינו אמסו אס לבו ואנו עם גדול ורום ממנו אורים, גדולו סורצורוז בשמויים, וגם בני אנוקים רואינו שום, ואומר עליכם לא סרצון ולא סירעון מיהם, אדוני אלוהיכם ההולך לפניכם, הוא ילוכם לוחם ככל, אשר עושו איתכם במצרים לעיניכם. ובמדבור אשר רואה איסו אשר נשוא אחור אדנו כאשר איסו איש עז בנו בכל הדרך אשר הלכתם עד בואכם עד אד המקום הזה ובדבור הזה עיניכם מאמינים באדנו אלוהיכם ההולך לפניכם בדרך לא סור לכם מקום לחנוסכם בוא אש לילה להרוסכם בדרך אשר תלכו בו ובאנון יומם וישמע דינו אזכל דבריכם ויקצוף וישובה לאמור אם יראי יש בו אנושי או אלה הורו הזה אס הורץ הטובו אשר נשבעתי, לא שש לבו שיכם זול לא שיא כל לב בן יפונה ויראנו, ולא אתן אסורץ אשר דורך בו ולבנו יען אשר מילא אחרי אדוני Gambi sana fadoino, big lalchem G'amato gamatol sovo hoshom, yeoshu abin nun homed lo fonejo, o oso jasek, kihu, yangile no es israel.